מסביב יהום הסער, אך ראשנו לא ישח, לפקודת תמיד אנחנו, תמיד אנו ההולכים בסך. שולח מברק למפקד ההגנה, ואם לא תשלחו תגבורת, לא יהיה לאן לשלוח. אנחנו ערבים כובשים בית אחרי בית. הוא יושב בתוך צפת. הוא יושב בתוך צפת, כן. ואז הוא מקבל הודעה, נשלח לך שתי מחלקות חישקי תגבורת. התשובה שלו... תשלחו אחת. לא רוצה שתי מחלקות חיש. של הפלמח. הוא רוצה פלמח, מכה אחת של הפלמח. ואז אני מקבל הוראה להעביר את הפיקוד על הפלוגה לאחד הממ"מים, שמולי קטבן, ולצאת לצפת. וכל זה לוקח זמן, אנחנו בשעה 3 לפנות בוקר פה. אני עושה מסדר, ואני מתאר פה. מסדר, כל הבנים עומדים כולם בשורה, ואני עובר, אתה, לא את כולם לקחתי. לקחתי את מי שחשבתי שהם החיילים הכי טובים. ואמרתי, אמרו לי במים, אמרתי שישברו את הראש. ובשלוש ומשהו, אנחנו יוצאים לדרך, ואני אומר לחבר'ה שלי, בעוד שעתיים עולה השחר. אם לא נצליח לעבור את זה, אז אנחנו נהיה כמו עולם הדרך. לא נהיה. גם הייתם 35 במספר. בדיוק. מספרי הקסם האלה. וכך קורה. וללכת ישר אי אפשר בגלל השחור בערביות. לא, צריך לעשות סיבוב. עשינו סיבוב גדול דרך קיבוץ עין זיתים. מעל 10 קילומטר. כן. וכשנכנסנו לשם, אומרים לי, אמרתי שאני הכרתי את האנשים, אומרים לי, אלעד, הכל אבוד. זהו. נכנסתם באמת, או שזה אגדה, ששרתם את שיר הפלמח. לא, זה לא אגדה, זה כל העניין, שזה לא אגדה. כי אני אומר לאנשים, תשמעו, זה החיים שלנו עכשיו. אנחנו עוברים בשוליים של עין זיתונה ערבית, הם ישנים הערבים, הם היו כבר חגגו את הניצחון בערב קודם. ואנחנו מגיעים, ואז אומרים לי, החבר'ה הצפתים שהכרתי אותם, אומרים לי, אלעד, הכל אבוד. זהו, גמרנו את הסיפור. ואני לא יודע למה, זה לא הוא כותב, הוא אומר, הממ"מ שלנו היה משוגע. אומר, להתחיל לשיר. מה זה להתחיל לשיר? מה אנחנו? בקהלה? אומר, להתחיל לשיר. ואנחנו שרים את שיר הפלמח. היה לי ויכוח אחר כך עם גדעון מחניימי. הוא טען ששרנו איזה שיר רוסי. לא נכון. גם זה גם לא נכון לפי הסיפור. כן. מסביב יום הסער, אך ראשנו לא אישך. כן. בפקודת תמיד אנחנו, אנו הפלמח. עכשיו, מאיר מייבר בספר שלו, הוא כותב על זה, זה היה כמו קריאת המשיח. אז אני מספר את הסיפור ואני אומר... איזה שבת לפנות בוקר. יש רגעים שאתה לא יודע למה ואתה לא יודע איך, הם קריטיים. אם אתה מחזיק את זה והלכת טוב, ואם לא, אז נגמר הסיפור. ואנחנו, אני בכל אופן הייתי ברגשה שזה הסוף. גם כשאספתי את האנשים, בחרתי אותם, אמרתי, חבר'ה, זה צריך כרטיס לכיוון אחד. אנחנו הולכים לצפת. אין כרטיס כזה. רצונים תמיד ענבו אנו הנו